יש לכם מוצר מדהים. אתם קשובים ללקוחות ונותנים שירות מקצועי. אבל כמו כולם, אתם זקוקים לחשיפה ולהיכרות עם לקוחות פוטנציאליים חדשים. להתעדכן על טכניקות שיווק וטכנולוגיות חדשות, להתייעץ עם מומחים מתחומים שונים ולקחת חלק ביזמות קהילתית. בפגישות החודשיות של מועדון העסקים הישראלי שבטורונטו ניתנת במה לבעלי עסקים להציג את עצמם. נרקמים קשרים ושיתופי פעולה יצירתיים בתחומי המסחר, השירות וההייטק. אתם מוזמנים בכל יום שישי, הראשון בכל חודש, לבוא למרכז שוורץ רייזמן ולהתחבר לקהילה העסקית ישראלית של טורונטו. בואו לקדם את העסק שלכם, ליהנות מקשר ישיר עם מומחים ומאווירה יזמית ויצירתית המאפיינת כל מפגש של ישראלים. להרשמה ולפרטים נוספים, אנא פנו אלינו דרך קבוצת הפייסבוק שלנו, מועדון העסקים הישראלי של טורונטו. צומחים ביחד.